ניו ג'רזי, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש והגדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קהל יקר ואהוב, משפחת קקיאשווילי, איציק ואורטל, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם על הכנסת אורחים הזו, על השיעור תורה בבית הזה, שבזכות השיעור תורה והכנסת אורחים ובזכות הקדושה והתורה בבית, יהיה בבית הזה תמיד ששון ושמחה ועיקר אמן ואמן. קהל קדוש, ברגעים קריטיים ממש של עם ישראל, של העם היהודי, של העולם כולו, אני בשיעור הזה הכנתי לנו שיעור מאוד מיוחד, לאור המצב ביטחוני במדינה ולאור המצב הכללי עם הסימן שאלה הגדול ביותר. אבל למי שעוקב אחרי השיעורים שלי כמעט 10 שנים, ולמי שעוקב אחרי השיעורים שלי בחודשים האחרונים, מי שקצת למד וקצת שנה ויודע קצת דבר בכל הספרים שלנו, ראשונים ואחרונים, זוהר הקדוש, מובא כל מה שקורה עכשיו בעולם, מי שקצת לעומקים יותר נכנס וראה את הכתובים, יודע שכל מה שקורה פה היום כבר כתוב לפני אלפי שנים. בנוסף לזה תוסיפו את השיעורים האחרונים שדיברתי מתוך מקורות רשמיים. אני זכיתי קטן שבקטנים ללמד ולדרוש בבתים פרטיים כמו הבית הזה, רק אצל בכירים בצבא, שהשיעורים שם לא מצולמים והפרטים שם מסווגים, שאני לא יכול להוציא אותם החוצה, ורמזתי לא פעם ולא פעמיים, במיוחד בשיעור בשכונת התקווה, רמזתי והבאתי מקורות והבאתי דברים על מה שעלול לקרות, ולצערי זה קרה. אני בשיעור הזה רוצה להתמקד בכמה וכמה נושאים. אני רוצה להתמקד בדברים מאוד מאוד חשובים, לא לחינם באתי. אני רוצה להגיד לכם משהו יותר מזה. אני כל השנים שלי בדרשות שלי אומר, עברתי שנים לא קלות ולא פשוטות. וגם בשיעורים שלי הייתי אומר, אני יש שני דברים בעולם שאני מבקש מהשם שישמור לי אותם תמיד. זה הילדים שלי והשיעורים שלי. ואני רוצה להגיד לכם שאף פעם מימיי לא יצאתי לחוץ לארץ בצאת שמיני עצרת. אף פעם. יש תקופות שאני יוצא לחוץ לארץ. זה חנוכה, זה בחופש הגדול, זה לפני פורים ולפני פסח, אף פעם לא יצאתי בתקופה הזו. משהו משך אותי לצאת בתקופה הזו, אין לי מושג מה, הכל מעט השם. ואני רוצה להגיד לכם שבמוצאי שבת שיצאתי מארץ, וזה היה פחות מ-24 שעות של בלגן, לא היה לי אפילו שיקול אם לצאת או לא. כי כל השיעורים כבר נקבעו לכאן. שנית, אמרתי, אם המצב יהיה ככה, אי אפשר לדרוש דרשות. אז אני כל כך שמח שדרשתי ואני דורש ואני יצאתי כדי לדרוש דרשות, כי זה משהו שאני לא חי בלעדיו. אז אם חס ושלום הדלתות של הארץ היו סגורות, לא הייתי כאן היום. שנית, לקבוע לצאת פעם ראשונה בתקופה כזו, זה רק כי הקדוש ברוך הוא רוצה שנמשיך לדרוש ולא נהיה בבית במצב כמו שיש במדינה שלנו היום. ניו ג'רזי, אני רוצה להגיד לכם משהו בלי לפגוע באף אחד. אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב שלי, כי ב-72 שעות מאז פרוץ המלחמה הזו, מאז יום שבת הארור הזה, השביעי לאוקטובר, למניין הגויים, אני יודע ואני מקווה שלא ראיתם את כל הסרטונים. אני מאוד מתפלל שלא צפיתם בכל הסרטונים הזוועתיים. לצערי אני צפיתי בשביל להבין על איזה גודל אסון וזוועה מדובר. אני בן 42 עוד מעט. אני בחיים שלי, איציק, אני לא חשבתי שיש אנשים בעולם כאלה שהם בגדר שאפילו חיה לא הייתה עושה את זה. אני אומר לך, סרטונים של אונס של חיילות, שמחבלים מבקשים הם לעשות מעשים ואז יורים להם בראש,
הם צילמו את כל המעשי זוועה האלה. הם צילמו איך הם חודרים לחדרים שלמים של משפחה מרובת ילדים, שוחטים וקורטים איברים. והיום בשיעור הזה אני רוצה שדבר אחד קודם כל ניקח על עצמנו, לא לעשות חשבונות שמיים. למה? כי אני שומע הרבה הרבה אנשים ששופטים את אותם בחורים ובחורות שהיו במסיבה הזו, ואני שומע הרבה הרבה אנשים ששופטים את אותם אנשים שלא שמרו שבת וכדומה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם בתור יהודי שיושב מולכם, שגם אני לא שמרתי פעם שבת וגם אני הייתי פעם במסיבות, וגם אתם אולי, אולי רובכם פה הייתם ולא שמרתם, והיום ברוך השם שומרים. אני רוצה להגיד לכם משהו, שאני נחרד מרבנים ומאנשים שמסוגלים לקחת את המעשה הזוועה שהיו שם ולומר למה זה קרה. קודם כל אני רוצה פה מול המצלמות, מולכם פה, להתחיל, כי זה שיעור ראשון שלי בשפה העברית לאחר הזוועות האלה שאני יכול להתבטא, וזה חשוב לי כי שומעים אותנו מאות אלפי אנשים ביום, וזה חשוב לי שלאור הזוועות שאני מודע להם, בגלל זה אמרתי אפילו לא גרם מטון של הזוועות שיש אותם. אז שלא יחשבו בבית שלא ראיתי ואני לא יודע, לא בכדי פירטתי פעמיים שלוש בקטנה, כדי שאלה שבבית שיחשבו שלא ראיתי ואני לא יודע, אני ראיתי ואני יודע. ואני רוצה להגיד לכם שגם דתיים באמצע תפילת מנחה רצחו אותם בדם קר לפני כמה חודשים ושנים. אז אני קודם כל פונה לעם ישראל היקר, לא לשפוט שום סיטואציה ואנשים. שלא נהיה כאלה. לכל מי שחושב שהוא יודע למה זה קרה, או מעלה כל מיני סרטונים שהנה תראו למה להם זה קרה, רבותיי, בתקופת אחאב עבדו עבודה זרה. ויש פה בני תורה שיודעים תורה. ובתקופת אחאב הייתה עבודה זרה גדולה. וכולם יודעים אם אחאב ניצחו או הפסידו. ועבדו עבודה זרה. אז בואו לא נהיה יותר צדיקים מאנשים אחרים. בואו לא נשחק אותה יותר טהורים או יותר טובים. כי עם כל הכבוד שראינו את הפסל בודה שרקדו סביבו, שזה דבר חמור, להיות עם כיפה ולדבר לשון הרע אחד על השני זה הרבה יותר חמור. בסדר? ואם למישהו לא נאה מה שאני אומר, הוא יכול לנוח בחוץ עד שאני אסיים, אני אצא והוא ייכנס. כי אני אומר לכם, להיות עם כיסוי על הראש ולהשפיל אנשים אחרים יותר גרוע מלרקוד סביב בודה. יש שם אנשים שהיו במסיבה הזו שהם באים לשיעורים שלי. נכון, אסור לחלל שבת. שבת היא קודש. נכון, למי ששמר שבת באותה שבת, הרי הם רצו להיכנס ל-22 יישובים ומושבים. הם הצליחו להיכנס רק ל-20, רק. לשניים הם לא הצליחו, וזה השניים שהשער שלהם סגור בשבת. אז נכון, כי ישמרה שבת, אל ישמרני. מי ששומר שבת, השם שומר עליו. אבל להגיד שזה קרה לאנשים כי הם לא שמרו, אני מכיר שזה קרה לאנשים שגם שמרו. אסור לשפוט. אסור להעליל עלילות. אסור לחשוב שאנחנו יודעים מה החשבון של הקדוש ברוך הוא. זה יהודים, דם מדמנו, אחינו. מי ששמח בזה, או חושב שהוא יודע למה זה קרה דבר שכזה, אני לא יודע אם הוא מזרע ישראל. שלא נשפוט אנשים. שלא נדון בני אדם. מי שהלב שלו לא נקפא, מי שהגוף שלו לא נשבר מזה, אני לא יודע כמה יהדות יש בו. אנחנו היינו בתקופה כזו קשה, של כזו שנאת חינם, של כזה לשון הרע, כאלה הכפשות, אחד מוכר את השני, אחד כפוי טובה לשני. בואי נע, יש אנשים שאני מכיר שחבר הציל אותם, ואחרי שהחבר הציל אותם, הם הטביעו את זה שהציל אותם, והם הלכו ושחו ולחוב מבטחים. זה יותר טוב. אומרת הגמרא, עובדי עבודה זרה ושלום ביניהם. קודשה בריחו לא נוגע בם. עובדי עבודה זרה, מתפעלים לפסל. אבל יש ביניהם אחווה, שלום, אהבה. הקדוש ברוך הוא לא נוגע בהם.
אבל בתי כנסיות שמתפללים לאל אחד, ששמו אחד, ותורתו אחת, ואין ביניהם אחווה ושלום, חורבן שם. בא לבית כנסת, ומתווכח איפה הוא יושב, למה הוא יושב במקום שלי, ואומר לגבאי למה ככה, וויכוחים בבית כנסת, או לשון הרע בבית כנסת. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אחריב את המקום הזה. אבל בתי כנסיות, עבודה זרה, בודה, פסלים, ישו, מריה, בתולה, ויש ביניהם שלום, עזרה, חסד, אחווה, אומר, אני לא אגע במקום הזה. קהל קדוש, ניו ג'רזי, אומרת התורה הקדושה, האוהב ישראל, ודאי שאוהב תורת ישראל. איך אני יודע שאתה אוהב ישראל? זה רק אם אתה אוהב תורת ישראל. אם אתה לא אוהב את תורת ישראל, אתה לא אוהב את ישראל. אתה אוהב אולי, לא יודע את מי. האוהב ישראל אוהב את תורת ישראל. ובכך ידוע שאוהב את השם ברוך הוא יתברך. אתם יודעים, שאלו אותי באחד השיעורים, אמרתי לפני ראש השנה האחרון, למה אני אומר ששנה הבאה תהיה שנה קשה מאוד, אולי הקשה ביותר והקריטית ביותר? אז הבאתי כמה מקורות בשיעורים שלי, והבאתי גם ראיה, שאם בקודמה הייתה שנאה כלפי התורה, אז לאחריתה מגיע סופה. זאת אומרת, אם ראינו שנה של הרבה שנאה לתורה, זאת אומרת שלקראת השנה הבאה, הרי על מה אנחנו מקבלים שכר בסוף היום עבודה? על היום עבודה כמה שעות וכמה עבדנו. על מה מקבלים שכר לשנה הבאה? על השנה הקודמת שעברנו. אם ראינו הרבה שנאה לתורה, אם ראינו הרבה השחתה של התורה, סימן ששנה הבאה אמורה להיות שנה הרבה יותר קשה. שנית, המדרש אומר שאם ראש השנה מתקיים בשבת, ואז מתקיים גם ערב סוכות בשבת, ואז בפעם השלישית בחודש תשרי יש חג שלישי שזה שמיני עצרת בשבת, אומר המדרש שזה סימן רע מאוד לעולם ולישראל. וכל חורבנות, שני פעמיים שנחרב הבית, נחרב בשנה שהיה ראש השנה, סוכות ושמיני עצרת בשבת. אז הבאתי את זה באחד השיעורים שלי שלא היה מצולם, ואמרתי לאנשים, איציק, שתדעו לכם שלא רק שהייתה שנה של שנאה לתורה והיהדות, היה שנה של אכזריות מטורפת לבני תורה, שתכף אנחנו ביחד נלמד ונעבור על זה, ואם יהיו שאלות בסוף אני אתן חופשי לשאול. גם ראש השנה בשבת, זאת אומרת, האם מותר לתקוע בשופר בשבת? לא. ויש עניין ביום הראשון של הדין לשמוע שופר? יש. האם מותר לנענע לולב בשבת? לא. ומדאורייתא, איזה יום נענים לולב? באיזה יום? ביום הראשון, כל היתר מדרבנן. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מונע מאיתנו את השופר ביום הראשון, את הלולב ביום הראשון, ומנע מאיתנו בשנה הזאת הקפות. ואני שואל שאלה, מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה את השופר? לא רוצה את הלולב? לא רוצה את ההקפות? לא. הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה. רק זה סימן שאנחנו לא רוצים. כי בבית המקדש שלנו הכל, אבל היינו שונאים אחד את השני. היינו לא מכבדים אחד את השני. היינו מכשילים אחד את השני, בוגדים אחד בשני, לא נאמנים אחד בשני. לא עושים כבוד אחד לשני. יהדות זה נאמנות. יהדות זה מידות טובות. יהדות זה הכרת הטוב. יהדות זה לשון טובה, עין טובה. אם יש לאדם כיפה ואין לו הכרת הטוב, זה לא יהדות. אם יש לאדם כיפה והוא לא נאמן, זה לא יהדות. אם יש לאישה כיסוי ראש, ואין לה הערת פנים לחברות שלה ולאחיות שלה, זה לא יהדות.
יהדות זה הרת פנים, יהדות זה מתיקות, יהדות זה חסד. אומר הקדוש ברוך הוא, ואם לא בטוב ברע אביא אתכם. שנה שלמה בישראל אתם לא, אני לא יודע מי מכם היה. כבישים סגורים, צמתים סגורים, כבישים ראשיים פקוקים. אי אפשר להגיע לבתים, אי אפשר לנסוע לעבודה, אי אפשר לחזור, אי אפשר לצאת, אי אפשר לעשות שום דבר. שנאה מטורפת. יום הכיפורים. באים לך אנשים, מפגינים לך, מורידים את החזן מהבמה. נכנסת בחורה לא צנועה לבית כנסת לבזות את הקודש, קודשים בשבת, ביום הכיפורים. שנאה שלא הייתה כדוגמתה. אסור לעשות הפרדה. אסור להיות בצניעות. אסור להפריד בין גברים לנשים. הלכו לבגץ. לא להתיר סוכות במרחבים ציבוריים. ממתי ראינו שנאה כזו ליהדות? אמר השם, אתם לא רוצים הפרדה? אז בשבת בבוקר לא תהיה יותר הפרדה בין ישראל לעזה, הכל יהיה פתוח. אתם פתחתם את ההפרדה? ואתם עשתם בכוונה לפתוח את ההפרדה? אתם פרצתם פרצות? אומר השם, אני אדאג שיפרצו את הפרצות האלה. אתם לא רציתם סוכה? רציתם לבעוט בסוכה? לא רציתם סוכות במרחב ציבורי? בתל אביב חילקו כנסות למי שבנה סוכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה, אתם תצאו מסוכות, הסוכה תישאר בחוץ עוד כמה שבועות. זה פעם ראשונה שיהודים לא פירקו סוכה. אין זמן לפרק סוכות. כולם בבתים מתחבים, אסור לצאת מהבתים, הסוכה תישאר בחוץ שלמה. לא רציתם יום כיפור? ביזיתם את הכיפור? אחרי 50 שנה, יובל שנים, יפתיעו אתכם כמו לפני 50 שנה ביום הכיפורים. לא רציתם השם אחד או שמו אחד. אבל לרקוד סביב פסלים, ודאי שמותר לכל אחד. נלחמו בשבת בישראל. היום יש מלחמה על השבת בישראל. מבזים חנויות שסוגרים בשבת, עושים פייק ניוז גדול למי שסוגר חנות בשבת, עושים לינצ'ים, עושים שיימינג לאנשים שהחליטו לסגור שבת חנויות. אומר השם, נלחמתם בשבת שלי? תראו איך, באיזה יום זה התחיל, ביום השבת שלי. ניו ג'רזי. מי שאין לו עין לראות, מי שאין לו לב להרגיש, אין לו מוח לחשוב, איבד את היהדות שלו. מי שלא רואה את הקדוש ברוך הוא עכשיו, ברגעים האלה, הוא עיוור. מי שלא מבין, זה הזמן שלנו. להיות מאוחדים, להתחזק מול הסונים שלנו, לא רק מבחוץ, יותר מבפנים. אם אנחנו לא מבינים שאנחנו במלחמה קיומית, כנראה שאנחנו כלום לא מבינים. כל אחד ואחד שיושב כאן, ניו ג'רזי, נכון, אתם פה בארצות הברית. זה לא היה הגיוני שאני אגיע לפה בצאת שמיני עצרת, זה אף פעם לא קרה שהגעתי לפה בתקופה הזו. אני לא יודע מה דחף אותי, הקדוש ברוך הוא, כן, להגיע לפה בזמן הזה. כי אני לא יכול יום אחד בלי שיעור תורה, אני נכנס לסליחה, אני נכנס לדיכאון מזה. אני אוהב את הקהל הקדוש, אני כל פעם שומע כמה הוא סובל ואני בא מחבק אותו אחרי השיעורים שלי. אני חי ונושם את הקהל העם היהודי שלי. ברוך תהיה, ברוך תהיה. קהל קדוש, אני לא מאלה ששופטים, אני לא מאלה שעושים חשבונות שמיים, אני בז לאלה שעושים את זה. אני בז לאלה שחושבים שהם עומדים למה זה קרה. אם יש מקור אחד בתורה למה דבר כזה קורה, זה בגלל שנאת חינם. בתים נחרבו בגלל שנאת חינם בינינו, בין היהודים. אנחנו עכשיו נמצאים באותה סיטואציה, לא למדנו לקח. התקפות לא רצו פה. ולצערי התקפות קיבלו פה. צעקו, תתגייסו.
חרדים, פרזיטים, מוצצי דם, לא משרתים. והיום תסתכלו, אתה רואה פלוגה שלמה, חצי ממנה עם כיפות וזקן וציציות. שנה שלמה ויותר היו פה הפגנות. היום אתה רואה צמתים שלמים מחלקים מתנות. כבישים היו חסומים כאן. היום הכבישים ריקים כאן. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נלחם בי? אתה נלחם בתורה שלי? אתה תראה שבמקום שנלחמת, אני אתאר. עם ישראל זה עם קדוש. עם ישראל נפגע במקום שהוא פוגע בקודש, בין בגופו, בין בעבריו, בין בכללי, בין בפרט. אנחנו נמצאים ברגעים כאלה לא פשוטים. מי שקרא את המדרשים יודע, בין בכלל ובין בפרט, עם ישראל עובר עכשיו משפט קשה מאוד. מה שעכשיו אתם רואים בעזה, מה שעכשיו אתם רואים שקרה מיום שבת, זו רק ההתחלה. הנה אני אומר פה מול המצלמה קבל עם וידע. לא סתם ארצות הברית שולחת נושאת מטוסים עם עשרות ובקרוב מאות מטוסים על הנושאת מטוסים. ארצות הברית יודעת בוודאות שישראל תצטרך לתקוף ולהיות מותקפת ממעל שש חזיתות. זה התחיל בעזה, זה ימשיך דרך לבנון, זה יזלוג לסוריה, יכול להיות שאפילו דרך עיראק, ירדן ומצרים שמדידות יכול להיות שישתתפו בזה, ואפילו מתימן זה יגיע. אנחנו נהיה מוקפים כולנו בישראל סביב אויבינו, ורק הקדוש ברוך הוא, ובשבת יש לי הוכחה לכולכם, שרק הקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותנו מידם. עם כל הכבוד לכל בשר ודם, 5 שעות, מעל 1,200 יהודים שנשחטו. 5 שעות, נכנסו כמעט 5,000 מחבלים חופשי לישראל. עד היום, ברגעים אלה, מחפשים עוד מחבלים שמתחבים ולא יודעים מתי הם יצאו מהבתים להרוג עוד אנשים. קהל קדוש, זה לא רק חסידות, חסידות מבחוץ. יש פחד מישראל שזה גם יתחיל מערבי ישראל מבפנים. אנחנו בכאוס, ומי שחושב שהוא בגולה, שהוא נקי מזה, יציק, הנה פה אצלך בשיעור, אני אומר לך, הוא טועה. ככל שישראל יותר תרחיב את המלחמה, גם יהודי הגולה, כל מי שנמצא מסביב לגבולות ישראל, הוא יהיה בסכנה מאוד גדולה. אנשים שאמרו להם את זה לפני 70 ומשהו שנה בשואה, לא האמינו לזה. בסוף זה בא להם בפנים. איפה כל זה כתוב? בכל הספרים הקדושים, שמתארים מה יהיה בגוג או מגוג, באחרית הימים. אנחנו בזמן הזה. מי שחושב שמה שקורה בישראל זה עוד צוק איתן, או כל מיני עופרת יצוקה, או חומת מגן, שכחו מזה. זו מלחמה עקובה מדם שרק בטיטולים שלה. אני צעקתי לפני שבועות, אנחנו הולכים מלחמת המלחמות כוללת, בכל החזיתות יהיו פה רבים שיפגעו, בנפש, בגוף, זה לא יהיה פשוט. זה הזמן שלנו, מי שפה יהודי שאוהב את עם ישראל, פטריוט, מי שפה דואג ליהדות שלו, מי שפה דואג לעם שלו, מי שפה רוצה לדאוג לעצמו בגלות, שזה לא יהיה פשוט. אתם עוד מה תראו ברחובות, עוד כמה שעכשיו אתם רואים את הגויים בוכים, וואי, מה עשו לכם? הולוקוסט, זה סקנד הולוקוסט. אתה רואה אותם מרחמים עלינו. מי שלמד תורה יודע, הרחמים שלהם עוד מעט יהפכו לאכזריות, שיראו שם תמונות מצד שני, שעוד מעט האומות העולם יראו תמונות מהצד השני, של הפלסטינים, של הערביים, פגועים, עם ילדים, מתים, הם ישכחו את השחיטה ששחטו אותנו בשביל אוקטובר. ואז כל יהודי יהיה בסכנת חיים בגולה, תזכרו את זה. זה
כל הספרים שלנו מביאים, אני לא עכשיו יכול להביא לכם מקורות, כי אני בשיעור של שעה, ואני בשעה הזאת רוצה לתחום את מה שאני יכול להספיק. אז אני לא בא להכניס אתכם לחרדות ופחדים, אני רק בא להגיד לכם, זה הזמן עכשיו להתחזק, זה הזמן עכשיו לקבל על עצמנו צניעות, זה הזמן לקבל על עצמנו, כל אישה שיכולה לקבל על עצמה צניעות, קבלו על עצמכם צניעות, קבלו על עצמכם צניעות, קבלו על עצמכם קדושה, טהרה, נשים, כל מי שיושבת כאן ויש לה לב יהודי, לב שרוצה להציל את עצמה, את הילדים שלה, את המשפחה שלה, את האחים שלה, את האחים שלנו בארץ. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא קורא לנו. קבלו על עצמכם נשים, אתם נשים, את החמישה דברים העיקריים, שזה צניעות, קדושה וטהרה, לשון הרע, ואני צועק את זה בכל השיעורים שלי, ואת השבת, תכניסו את השבת, אל תמרו להוציא את השבת. קבלו עצמכם צניעות, צניעות זה לא רק בלבוש, זה לא רק הכיסוי ראש שלך, צניעות זה גם צניעות בדיבור שלך, איך את מדברת לאנשים, איך את מדברת עם אנשים, איך את מתנהגת, איך את מרשה לעצמך לזוז, איך את מתכופפת להביא מה שנפל. צניעות זה לא רק הלבוש, צניעות זה בכל דבר. מול מי את מדברת, איך את מדברת. קדושה, מה זה קדושה? קדושה זה לדאוג לכל מה שקדוש, לא ללכת למקומות לא קדושים, לא לשבת במקומות מורבבים, להיות במקומות קדושים, להיות איפה שיש קדושים, לשבת בקדושה שלנו. אומר השם לנו, קדושים אתם כי קדוש אני. שעם ישראל פוגע בקדושה שלו, עם ישראל נפגע במקום הכי רך שלו. תארה. המצווה הכי חשובה ביהדות, תארה. לשמור על תארה. לשון הרע. די לדבר על אנשים. יש כאלה שתבח שמולה, נכנסים לחנויות, this kosher, איזה kosher, UD, DC, BCVD, K, K, C, CK, מה? אבל מדברת לשון הרע, מה זה שווה? מה זה שווה שאת בודקת מה את אוכלת, ואת לא בודקת את מי את אוכלת? זה שווה. ברוך השם שאנחנו בודקים מה אנחנו אוכלים, אבל לא בודקים את מי אוכלים. כל היום פה אוכלים אחד את השני. והגברים שכאן, קבלו עצמכם כל בוקר, הנחת תפילין, שמירת שבת, שמירת הקודש. קבלו על עצמכם את זה. להחזיק תלמיד חכם, להחזיק בתורה, לתת מכספי חומש ומעשר. איזה טרוניה יש עלינו. העם היהודי הוא העם הכי שהקדוש ברוך הוא השפיע עליו שפע. אין לנו לא נפט, לא גז, לא יעלומים, שום דבר, הכל אצל הגויים. ובסוף כולם עובדים אצלנו ולנו יש הכל. ומה אנחנו עושים עם הכל הזה? עושים הכל חוץ מתוירה. סמים במיליונים. אלכוהול במיליונים. בונים, משקיעים, טיולים, קונים, רכבים, סירות. בהכל, להכל נותנים. אבל מה עם התורה שלי, אומר השם? אשריך שאתה, כל דלת אצלך עולה $3,000. אבל המזוזה, השקעת בסופר סתם, נתת לו טיפ. אשריך שאתה מזמין עכשיו מישהו לעשות חפלה. עושה זמר, קלידן, אוי. נתת לו $20,000, וגם טיפים, והדבקת לו כסף על המצח. אבל בא רבי, הדבקת לו, אל תדביק על המצח. נתת לו שיהיה לו מה להכין את המשפחה שלו. לא. זמר ששר 40 שנה את אותם שירים 40 דקות עם אותו קול, בלי ללמוד, בלי להשקיע, 40 דקות מגיע לו $40,000. אבל רב שלומד יום ולילה, משקיע כדי ללמד כל יום משהו חדש, לתת לו $400, זה גנב. נהיינו כאלה.
את התרה מעריכים, את הטוב לא. את התומה אוהבים, את הקדושה לא. משקיעים בהכל. לא בנצח. עם ישראל זה עם נצח. נצח ישראל לא ישקר. מה שעומד לנו אחרי 120 זה לא את החפלה שעשית, ולא את האוטו שעמדת, ולא את הבית המפואר, ולא את הבגדים המותגים. זה לא לוקחים איתנו. מה לוקחים איתנו לנצח? את השיעור תורה הזה היום. זה ילך איתנו עוד 120. את זה אף אחד פה לא ישכח. כל אחד ייקח ממנו משהו, מהשיעור הזה משהו. היום אתה קונה חולצה מתלהב, עוד חודשיים זה כבר, אתה לא, כבר לא מתלהב מנה. מה, אני אשים לך את החולצה הזאת? לא. שמתי את השלשום? לא. נכנס לרכב חדש, וואו, amazing, וואו, beautiful, וואו, וואו. אל תיגע בניילון, אל תיגע בניילון, don't, hey, hey, this is the new, this is not the old, וואו, וואו. אחרי חודש, איזה ניילון, הוא אוכל לך שוארמה באוטו עם טחינה. איזה new, איזה וואו, וואו. עובר ליד אוטו חדש, מה אומר? וואו. וואו, אני חייב להביא את זה. הוא מרגיש שאני באוטו החדש שלו חודש. כמה צריך להתחזק? במה צריך להתחזק? במה שלוקחים איתנו? במה שנשאר איתנו? במה שלנצח ילך איתנו? זה התורה שלנו. זה המצוות, המעשים הטובים שלנו. ניו ג'רזי. זה רשי של השיעור. זה אם הייתי צריך מתורגמן, זה הייתי צריך להביא אותו מראש. יוסף, לא יוסי, יוסף, יוסף, יוסף. הוא לא מרשה לקרוא לך איציק, אלא יצחק. אז לא יוסי, יוסף. תודה, מודק. רואים את זה בשיעור הזה, השתבח שמו להם. קהל קדוש. עברנו ביחד חצי שיעור. חצי שעה. עם מידע, ידיעה, עם דברים שאנחנו מרגישים אותם בשטח. אבל אני לא אשאיר אתכם בשיעור הזה רק עם ידיעות ואת מה שיודעים וחדשות ועובדות. אלא גם עם מה עושים עם העובדות האלה. איך ניצלים מזה. אז את השיעור הזה חילקתי לשני חלקים. חלק אחד עברנו. החלק השני אנחנו נעבור ביחד. לאחר החלק הזה אם יהיו שאלות... באהבה גדולה, בסדר? קהל קדוש, אומרים רבותינו, ככל שמתרבה השנאה והמלחמה כלפי דת תורתנו הקדושה, ככה ודאי שתהיה פחות שמירה עלינו. שאתה לא מכבד את השומר שלך, או אתה לא משלם לשומר שלך, אז אל תצפה שהוא ישמור עליך. או אל תצפה שהוא יישאר בעבודה שלו. או בגלל שאתה לא משלם לו, אל תצפה שהוא יהיה נאמן לך, כי אם מחר מישהו ישלם לו יותר ממך, כי אתה לא משלם לו, אז הוא גם ימחור אותך. אומרים רבותינו ככה קדוש ברוך הוא, במה עם ישראל משלם לו? בזה ששומר את התורה שלו. ומי ששומר על התורה שלו, הקדוש ברוך הוא שומר עליו. מקודם שאלתי שאלה, מה, השם לא רוצה את השופר? השם לא רוצה את ההקפות? השם לא רוצה את הלולב? השם לא רוצה שנרקוד עם הספר? השם רוצה. אבל יותר מאשר נרקוד עם הספר, השם רוצה שנקיים את הספר. מה זה שווה שרוקדים עם הספר, ואחרי שנייה בועטים בספר? רוקדים עם הספר ושרופים את הספר. רוקדים עם הספר ויורקים על הספר. לא, רבנו, אני לא יורק. אבל כתוב בתורה אל תעשה. אם עשית, סימן שאתה יורק. כתוב בתורה עשה. ואם לא עשית, סימן שאתה בועט. אתה בא רוקד עם ספר תורה, אומר השם, אשריך. אני שמח שאתה בא רוקד עם הספר שלי. אבל אחרי שנייה, אתה מלכלך על חבר שלך.
למה רק אתה עם הספר, אומר השם? אתה עכשיו באת בו. אתה רוקד עם הספר תורה, ואחרי שנייה אתה הולך נוגע בגויה. אומר השם, שרפת את כל התורה שלי, למה רק אתה עם התורה שלי? אומר המדרש, אם ראינו כזו, חמורה שכזו, שקודשה בריחו בועט אותנו, ממצוותיו אשר ציווה עלינו, נתן סוכה ואל תשבו בה. נתן יום ואי אפשר קיים אותו. נתן לנו שמחת תורה שאי אפשר לסמוח בה. אומר המדרש, סימן רע לישראל, שקודשה בריחו, יש עכשיו דין קשה על ישראל, וזה קרה לנו בשנה הזו. יש דין קשה על ישראל, ומה עושים בו? אומר וידע שבמלחמת גוג ומגוג, כל מה שראה לפני, ככלום ליד גוג ומגוג. כל מה שראינו בשבת עד היום שקורה, זה לא גרם מיתון שיהיה בגוג ומגוג. ושיהיה גוג ומגוג, זה יהיה המלחמה הקשה שבקשות, שמטרתה אחת, לעשות בירור בין הנאמנים לי, לבין מי שבגד בי. לבין מי שאיתי, לבין מי שלא רוצה להיות איתי. לבין מי שחיבק אותי, ולבין אלה שבעטו בי. לכן קהל קדוש, אני מבקש לכם דבר אחד בשיעור. כל הרוצה לנצל ממלחמת גוג ומגוג, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. מה זה יעסוק בתורה ובגמילות חסדים? אומרים רבותינו, קח על עצמך שני דברים אחרי השיעור. תגדיל תורה, תיתן לתורה, ותעשה חסד עם בני תורה. כשאתה רואה בן תורה עם אוטו לא משהו, תגיד לו בוא הנה, כך תקנה לך אוטו יותר טוב. זאת אהבה תורה. כשאתה רואה בן תורה בונה איזה בית יפה, תשמח בשבילו, אל תגיד גנב. היום זה נהיה כזה, אם עבריין בונה בית יפה, זה עבריין. אם איזה איש, ביזנסמן, יש לו בית יפה, it's businessman, מה, מגיע לו, מה, הוא עובד קשה, הוא מזיע. כן? ואם בן תורה בונה בית יפה, הוא לא מזיע, הוא לא עובד קשה. הוא לא לומד את התורה הזאת שהכי אהבת השם היא. אתה רואה בן אדם לפעמים, נראה לך שהוא אוהב תורה. אתה יודע איך מזהים אהבת תורה? תקראו את הפה ליועץ. אני בשבועיים האלה גר אצל הרבנית מזל. כן, אני עוד הולך לגור אצלה בשבועיים האלה. אני לא יודע אם אני אשאר פה, עוד לא יודע מה יהיה אחרי השבועיים האלה. באמת מגיע לה, מגיע לה, מגיע לה תודה. מגיע לה תודה. אני רוצה להגיד לכם משהו, האישה הזו, זאת אישה מיוחדת. אני מכיר את האישה המיוחדת הזו כבר כמה שנים. ואני לא יודע במה זכיתי שאני מתארח אצלה, אבל זכיתי. שמעתי מי התארח אצלה בבית, וזה מרן הרב עובדיה והרב אבא שאול. וגדולי עולם שהתארחו אצלה, שמות של ענקיים. אני לא יודע מה קטן כמוני זכה להיות אצלה בבית, שזה בית כנסת ובית ביחד. ואני רוצה להגיד לכם משהו. קודם כל, הכרת הטוב מהמשפחה שלי אליה, על כל החסדים, על הנתינה, על העזרה, על האהבה, על הארגון, למשפחה. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני מחזיק פה ספר מהספרייה שלה בבית. ובספר הזה, זה נקרא ספר של הפה ליועץ. ובספר הזה יש את האות א'. ובאות א' יש אהבת לומדי התורה וירא השם וחושבי שמו. ממש בהתחלה. בין החמישה, השישה הראשונים. מי שיקרא את זה, ויבין מה כתוב כאן, וזה פשוט מאוד. הוא יבין דבר אחד, השם אוהב את מי שאוהב את הבנים שלו. אם אתה אוהב את הבנים שלי, אומר השם, אני אוהב אותך. וכל מה שאני עושה איתך, זה רק לטובתך, כי אני אוהב אותך. אם אני אוהב אותך, אני רק יטיב איתך. זאת אומרת, אני לא חושב אותך רק, כי אני אוהב אותך. אם אני מגיע לרמה שאני אוהב אותך, אז אני לא יכול להרע לך, רק טוב. אומר השם, אם תביא את עצמך למצב שאני אוהב אותך,
תהיה בטוח שכל מה שאני עושה איתך זה לטובתך. גם אם אתה לא רואה עכשיו טוב, זה לטובתך. איך תהיה בטוח שהשם אוהב אותך? אומר השם, תאהב את האח שלך. תאהב את הבן תורה. תאהב את הבן שלי. תאהב את זה שמקיים תורה. תתמוך בו. תסייע לו. תחזיק בו. לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול, אהובים שלי. משפחת קקיאשווילי, אני אומר את זה בצער גדול. לצערי, אנחנו אוהבים היום הכל ואוהבים את כולם, אבל לא את מי שצריך לאהוב, ולא את מה שצריך לאהוב. אנחנו משקיעים בהכל ובכולם, ולא במה ובמי שצריך להשקיע באמת. איפה צריך להשקיע ובמי? בתורה ובחסד. תארגן עוד שיעור תורה. תעשה עוד חסד. מאיפה אני יודע את זה? תראה את עם ישראל היום. כל בן אדם שני, תרומות לחיילים. אתה רואה הם חרדים יוצאים, עושים קניות לחיילים. אתה רואה אנשים שלא מזמן, לא ידענו איפה הם, מי הם, עומדים בצמתים, מחלקים ממתקים לחיילים. אתה רואה אנשים היום פותחים את הבית שלהם. בואו תושבי הדרום, בואו לנתניה, בואו לרמת השרון, בואו לפה, בואו לשם, בואו לצפון, בואו תתארחו. בתים פתוחים, כך, אוכל, מטבח שלך. איפה זה היה עד היום? למה זה היה מעט עד היום? אומר השם, אתם לא תעשו את זה בטוב, אני אגרום לכם לעשות את זה. אתם לא תאהבו, לא תאהבו שכיף וטוב, אני אגרום לכם לאהוב שלא טוב, אבל לפחות תאהבו. עד היום דיברתם לשון הרע אחד על השני, פתאום אתה רואה עכשיו אותו בוכה, אתה כבר מרחם עליו. לא יכלת לרחם עליו לפני? מה צריך, שיהיה לו אסון שתרחם עליו? אני רוצה רחמים, אומר השם. אני לא רוצה אכזריות. אתה תתאכזר, אני אביא אותך לרחם. לא תרצה לרחם ביפה, אני אביא אותך לרחם בכוח. זה מה שהשם עשה איתנו עכשיו. יש לי בן אדם, לא מדבר עם אבא שלו שבע שנים. שבע שנים. עכשיו, לפני שטסתי, אבא שלו התבשר בשורה, שנשאר לו שבועיים לחיות. המחלה התפשטה לו, יש לו סרטן טורבו. התקשר אליי אחד, אחת האחיות התקשרה אליי. אומרת לי, אנחנו הולכים לאבד אבא. אבל דיברתי איתך לפני שבוע, רב, לא זוכר, אמרתי לה כן. אמרת לי שגם אם זה לא טוב, זה לטובה. טובה אחת יצאה מזה. אבא שתי עוד שבועיים לא יהיה כאן. אבל אח שלי חזר לדבר עם כל השישה אחים. אומר השם, אתם לא תרצו בטוב. לא תרצו ביפה. אני אעשה לכם את זה בדרך אחרת. כדי שבסוף תגיעו לתכלית שמה צריך להגיע. שזה תורה וחסד. אנשים לא מבינים מה קורה איתם היום. אומר השם, תראו איזה זוועות. היום, עכשיו בן אדם הולך עם ציציות לתת בגבול לחיילים. הוא שאל אותו, אתה שמאלני או ימני? No, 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 no. Tell me, you Democrat or Republican? What you, wow, wow, wow. איזה וואו, וואו. הוא לא שואל. הוא אומר לו, my brother, bro. Come on, wow, bro, bro, bro. מה קרה? איפה היה, come on, wow, bro, bro. מה איפה היית עד עכשיו? No, man, now it's war, we together, we brother, we עם אחד, לב אחד. יא משוגע אחד. אומר השם, אני רוצה אתכם ככה, משוגעים אחד על השני. והיית משוגע ממראה עיניך, אומר הנביא. אנחנו נהיה יום אחד משוגעים מה שנראה, ממה שאמרתי בהתחלה שהיה קשה לשמוע. אני משתגע מזה. אבל אומר השם, והיית משוגע ממראה עיניך, אחד המפרשים אומר, אתה כל כך תהיה משוגע מה שתראה, שאני אעשה אותך כל כך משוגע ממה שראית, רק בשביל סיבה אחת, שתהיה משוגע על אח שלך ועל חבר שלך, שתהיה משוגע על העם שלך. קהל קדוש, ניו ג'רזי, כל מה שאנחנו רואים היום, כל מה שאנחנו צופים בו היום ושומעים היום, זה רק בשביל דבר אחד. שנתחיל לאהוב אחד את השני. שנתחיל לעזור אחד לשני. שנחזק אחד את השני. אני דבר אחד מבקש ממכם. אחרי השיעור הזה, תתחזקו בלהשלים למי שחסר. לשמח את מי שעצוב. אמן. לתת למי שאין. אמן.
לדבר טוב על מי שמדברים עליו רע. אמן. אני מבקש ממכם, קחו על עצמכם להשקיע בחסד ותורה. קחו על עצמכם לנשים שפה לא הולכות צנוע. קבלו על עצמכם להתלבש בצניעות. אני מתחנן אליכם. זה יציל אתכם, את הבית שלכם, את הילדים שלכם, את עם ישראל כולו. אם יש פה אישה שחס ושלום לא מדברת עם איזה חברה או אחות שלה, תעשי שלום. אל תעשו עוד מלחמה. אם יש פה איזה בחור שלא מדבר עם אח שלו, עם החבר שלו, עם השותף שלו, לא יודע, עם השכן שלו, והוא יודע שאפשר לעשות שלום, הוא יודע שיש רצון לשלום, תעשה שלום. אני מבקש ממכם, אחים ואחיות שלי, זה לא העיקר לטבול בראש השנה, זה תפוח בדבש. זה העיקר לעשות דבש לחבר שלך. זה לעשות דבש למי שעומד מולך. יש כאלה שלא עליהם דבש בראש השנה. אז מה, לא עליהם דבש? הדבש בא בתנאי אחד, לא כמה דבש אכלת, אנחנו לא פה אדום. התנאי כמה דבש יהיה לך זה כמה דבש עשית למי שעומד מולך. אני מבקש ממכם, בכל לשון של בקשה, אל תזכרו לארח אנשים רק בשעת מלחמה. תארחו אותם גם שיש שלום. אל תלכו לחלק מתנות שהולכים עכשיו חיילים למלחמות. תחלקו להם גם בימים רגילים. כי אם נחלק להם ביום רגיל, לא נגיע לשעת מלחמה. אם היינו אוהבים אחד את השני לפני, לא היינו צריכים להגיע למצב של אוהבים אותם אחרי טבח כזה נורא. תזכרו את זה. אם אנחנו נעשה עכשיו שלום, אם אנחנו נעשה עכשיו אחווה, שלום ורעות, אם אנחנו עכשיו נצטרך, אם עכשיו אנחנו נעשה מרצון, לא נצטרך לעשות מחובה. באות אליי בחורות, שהחברה שלהם כנראה שבויה בעזה, היא אומרת לי, הרב, מה לקבל על עצמי? אמרתי, עם ישראל, תראה איזה עם זה, זה עם קדוש. מוכנים לקבל קבלות למען אחרים. ואני אומר, אם היינו מקבלים לפני, לא היה צריך לחלק, לא היה צריך לקבל אחרי. למה לחכות לסתירה כדי להתעורר? למה לחכות למכה שתיפול אצלך בבית כדי להיות סוף סוף ער? קומו ישנים, אורו אורו, אומר השם. קומו משנתכם. נכון, אתם ערים, ניו ג'רזי, אבל אתם ישנים, אומר השם. אתם ישנים בעמידה. אתם עדיין שונאים, עדיין מדברים רע, עדיין לא מרחמים כמו שביקשתי ואתם צריכים לרחם. אומר השם, אתם רוצים לראות איך אני מקיים את התורה שלי, מה כתבתי תעשו? אני אתן לכם מכה. זה מה שאתם רוצים? ככה אתם מתעוררים? ככה אתם מבינים? בטוב לא הבנתם? ברע נבין? מי שיכול היום לצאת מהשיעור הזה, אני מתחנן אליכם. צאו מהשיעור הזה עם דבר אחד היום. אבא, אני לא מחכה לרע כדי לעשות טוב. אבא, אני עושה טוב כדי שלא יהיה רע יותר. אבא, אני לא מחכה לשמוע שמר לו ולהמתיק לו. אבא, אני עושה לו מתוק ולא יהיה לו מר. אבא, אני לא מחכה שחס שלום יקרה משהו כדי שישתנה אצלי משהו. אני משנה את המשהו כדי שלא יקרה משהו. זה מה אני רוצה בשיעור הזה. אני לא שופט יותר אנשים. כי מי ששופט, שופטים אותו. מי שפוסל, פוסלים אותו. מי שלא מרחם, לא מרחמים עליו. אל תשפטו אנשים. אל תגידו, הלכו, חיללו שבת. גם אנחנו חיללנו. גם ההורים שלנו, או חלקכם פה, יש לכם חברים שמחללים. אל תשפטו אנשים אף פעם. חורבן הבית היה, חורבן הבית מסיבה אחת. לא אהבנו אחד את השני. שמענו שטוב לך, היום כדי לשמח את חבר שלך, אתה צריך לספר לו כמה רע לך. היום אנשים לא הולכים להלוויה של חבר שלו, למה? הוא אומר, הוא לא יבוא להלוויה שלי, למה שנראה שלו? היום אנשים עושים חומות, כמו בין מקסיקו ל-United States. הוא לא רוצה לראות את השכן שלו. תראו את יום כיפור בישראל, היה ריק, אנשים, אנשים, לא היה אנשים בחוץ. אנשים כבר לא רוצים לחבק אחד את השני, לא רוצים לראות אחד את השני, מתעלמים אחד מהשני, אין לו זמן להגיד שלום. יש לו כסף להכל, לקנות נעל ב-800-900 דולר.
אומר השם, הלוואי היית קונה ב-$100, ב-$700 היית קונה עוד 7 זוגות לאלה שאין להם נעליים קרועות. קרו עליהם הנעל. אני רואה אנשים הם נכנסים למקומות, קונים חולצה ב-$950. אומר השם, מה, לא יכולת לקנות ב-$100 חולצה? ב-850 היית קונה ל-8 אנשים. חולצה כמו שלך, או קונה 80 חולצות פשוטות לאלה שאין להם מה ללבוש. אי אפשר. תדעו לכם שמי שקרא קו הישר יודע שהשפע של האדם זה הפשע הכי גדול שלו. אדם שיש לו שפע זה אדם שהוא מקולל, אומר השם. למה? כי רוב העשירים מקוללים. במה? בזה שמחר ידונו אותם שיש להם ולא נתנו. אחד שאין לו, לא ידונו אותו. אחד שיש לו, ישאלו אותו, היה לך, לא נתת? אני מבקש ממכם. You can help? Help. אתה יכול לתת, לעזור, תעזור. אל תחכה שיהיה מצב של קטסטרופה לעזור. תעזור לפני. אני באמת אומר לכם, יציק האוף שלי, אני שמעתי עליך רק טוב. אותך, אורטל, מי זאת אשתך דרך אגב? שמעתי עליכם, באמת, בן פורת יוסף. אני מבקש ממכם, באמת, בשיעור הזה, השיעור הזה היה מורכב מהרבה דברים, חלקם קשים, חלקם כואבים, חלקם שמחים, חלקם לא פשוטים, אבל במטרה אחת, כדי שיהיה לנו קצת יותר שמח בחיים. איך יהיה לנו שמח יותר? אומר השם, בזה שנשמח אחרים. כל הזמן זה היה ככה בעם היהודי. התנאי לשמוח היה בתנאי שאחד אתה משמח. היום לצערי התנאי לשמוח זה שאני מצייר את כולם ושמח בעצמי. לכן הכלכלה בישראל על הפנים. גם פה שמעתי דברים מזעזעים שקורים. אומר הקדוש ברוך הוא, איפה שאתה פוגע אני אפגע יותר. איפה שאתה מפיל אני אפיל יותר. איפה שאתה פוגם שם אני אתן עונש. אנשים פה משקיעים, הולכים, קונים, זה, שוטים, משתקרים, זה, נוסעים, מטיילים, מבלים, מסופחים עשרות אלפי דולרים. אומר השם, על מה שזמני ומה שלא נשאר, ועל מה שעובר, ועל מה שנגמר, ועל מה שלא מטיב אתה משקיע, על מה שטוב, על מה שצריך, על מה שמקדש, על מה שמחזק, על מה שמשנה, על מה שמטיב, על מה שמשמח, אתה לא משקיע. אני דבר אחד רוצה מכם, תשקיעו במה שילך איתכם. זה בתורה שלנו, התורה שלכם. תורת השם. לכן אני מבקש מכולכם, אחרי השיעור הזה, קחו על עצמכם רק דבר אחד. אני יותר לא מדבר על אף אחד. אני לא עושה רע לאף אחד. אני לא עושה רע לאף אחד. ביהדות יש שתי דרגות. דרגה הכי נמוכה, זה דרגה שאני לא עושה לך רע, לא מחסיר ממך ולא מצייר אותך. יש דרגה גבוהה. שאם רע לך אני משמח אותך, שאם חסר לך אני משלים אותך. אין דרגה אחרת. אין יהודי בדרגה שעושה רע. אין דבר כזה. יהודי לא עושה רע, ואם רע לך עושה טוב. זה דרגה וזה דרגה. אני מקווה שהשיעור היה קצת מחזק. כי אם כזה יצר הרע, אם לא התחזקנו, אוי ואבוי לנו. קהל קדוש, אם עד לכאן יש שאלות, בבקשה. התורה אומרת שמי שאוכל 3 סעודות בשבת, יצא ממלחמת גוג ומגוג. אמת. אז אנחנו נייצל מגוג ומגוג אם נאכל 3 סעודות? האם זה באמת הדרך כדי להינצל? בעצם העובדה שהגמרא... גם, כן, גם. לא אונלי, לא. לדוגמה, אדם אוכל 3 סעודות בשבת, מובטח לו להינצל ממלחמת גוג ומגוג. אבל אם הוא עושה עבירה מסוימת, כמו לבייש את חברו, להלבין פני חברו, מה זה שווה? בסדר? זאת אומרת, יש עיקר ויש תפל. שלא נאבד את העיקר, כי לפעמים אנחנו מתעסקים בתפל ולא בעיקר. אתה מבין? אנשים הולכים לאיזה רבי שייתן להם ברכה. אנשים הולכים, עושים כל מיני שטויות, קונים כל מיני שטויות, שיהיה להם ברכה. והתורה כתבה פעם אחת שיש ברכה אחת בכל התורה, תפילה אחת מכל התורה שהיא תפילה מדאורייתא. ברכה אחת.
ברכת המזון. לא צריך רבי, לא צריך מתווך, לא צריך שום דבר. מי שיושב אומר ברכת המזון, קורא ברכת המזון, זה הברכה שהקדוש ברוך הוא מברך. ברכה אחת, תפילה אחת יש בתורה. מדאורייתא זה תפילה ברכת המזון. זה לא רבי שם יד, לא רבי מבטיח, זה הקדוש ברוך הוא שם יד עליך, מברך אותך. את זה אנשים לא עושים. אתה מבין? אנחנו מתעסקים בכל כך הרבה תפל, לא בעיקר. מחפשים כל מיני שטויות, לא בעיקר. יש אנשים, לצורך העניין, היה אצלי מישהו במשרד, אומר לי, אני רוצה להביא איזה רב מסוים, וככה וככה וככה, ואני, אבל אין לי, אני אביא אוכל, ואמרתי לו, צדיק, להביא אוכל לשיעור, מזונות, וזה לעיקר, זה תפל. אחד יברך, אחד לא יברך, אני לא יודע, אבל אם תביא רבי, שילמד אותם לברך על האוכל, על מה מברכים, זה עיקר. אחרי השיעור, הוא ילך הביתה, לא משנה מי ייתן לו, מה יהיה לו, מה הוא יוכל, הוא ידע לברך. אז אתה צריך להתעסק בעיקר, לא בתפל. בסדר? קהל קדוש, התחזקנו קצת? אני חושב שאחרי השיעור הזה קצת ראינו עכשיו במה שהשם רוצה, ראינו במה שהשם עושה, ואני אומר לכם, זה nothing, זה כלום לעומת מה שיקרה. השם הולך לעשות סדר בעולם. איך, איך, איך אמורים כל המנהיגים, סדר עולמי חדש? A new order, כן? New world order. אז אני אומר לכם, the God הולך לעשות new world order. Believe me. ובסדר הזה, תהיה במקום הנכון. איך להיות במקום הנכון? תורה, מצוות, מעשים טובים. חסדים, עזרה, מכילה, אהבה, לשון טובה, עין טובה, אהבת חינם. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה, לפני שנצא, לא נצא עד שנצא, אני רוצה לא לברך כי אני קטן מלברך, אבל לאחל למשפחת קקיאשווילי את כל הטוב שבעולם. אני מאחל לצדקת הזאת אורטל, ולאיציק יצחק, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בכל הברכות שבתורה. אמן. יהיה ביתכם בדבד לחכמים. אמן. ייכנסו לפה רק תורה ורבנים. אמן. מה שהילדים שלכם יראו פה, זה רק צדיקים וחסידים. אמן. זה רק מעשים טובים. אמן. ומי שגודל, או יותר נכון, איך אדם גודל, זה על פי מה שהוא רואה. ואם הילדים יראו, אמא צדיקה, אבא צדיק, אוהבי תורה, בני תורה, זה מה שהילדים יוצאים. ילדים לא גודלים מדיבורים, ילדים גודלים ממעשים. ילד לא גודל, hey, do it, you need to do it, אתה צריך להניח תפילין כל בוקר, והוא בבוקר, כל היום בוואטסאפ. הילד שלך יבין אותך, יום אחד הוא גודל, הוא מבין, אבא לא מניח, רק אומר להניח. גם הוא לא יניח. לכן קהל קדוש, ילד גודל מדוגמה אישית. ילד גודל מדוגמה אישית, תנו לילדים דוגמה אישית. אם בבית הזה יהיה להם דוגמה אישית, יהיה להם בעזרת השם דרך נכונה ללכת בה. אז זה קודם כל. דבר שני, אני רוצה להודות למשפחת לניאדו, לכל המשפחה היקרה והקדושה הזו, באמת מגיע להם. אתם יודעים, אני לא מרשה, אני לא קונה לעצמי בגדים, יש לי את אותם בגדים שאני הולך איתם קבוע, ומדי פעם שאני ככה עם הילדים, אז אני שם איזה כזה נעל, מכנס, וזה כזה, להרגיש, שירגישו אבא ולא רבי. רבי זה בשיעורים, אבא זה בבית. אז תדעו לכם, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הבגדים היחידים שאני לובש זה מה שהרבנית מזל קונה לי. היא קונה לי ואני לובש את זה, והשתבח שם עולד, באמת. יש לנו אהבה, האישה, הילדים, יש לנו אהבה גדולה אליה, למשפחה שלה. לבנות שלה, לנכדות שלה, שבעזרת השם, האירוח הזה, החסד הזה, הנתינה הזו, יעמוד לה לברכה והצלחה ורפואה וחיים, ואריכות ימים, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה יהיה גם מוקדש היום לאמא של אחת האהובות על הארגון, אופרה הצדיקה. השיעור הזה מוקדש למונירה בת רזלה, לעילוי נשמת האמא הזו, לעילוי נשמת רחל בת דוד הנולדה מהירות. הקדוש ברוך הוא יענה נשמתה ונשמות כל הנשמות של עם ישראל.
ובמיוחד כל הנשמות הטהורות והקדושות של מי שעכשיו נטבח בטבח הזה. יעלה אותם לגן עדן עליון. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, ברשותכם, כל השיעור הזה, ברשות בעלי הבית שהזמינו אותי, שתמכו בהגעה שלי, אני מודה לכם. ברוכים תהיו. כל השיעור הזה, כל הדברי תורה שאמרנו, כל זה יהיה בעזרת השם, להצלחת כולכם. אמן. לברכה של כולכם. אמן. לזיווגים ההגונים של שרה הצדיקה, וכל מי שצריך פה זיווג הגון. אמן. כל מי שצריך פה זיווג הגון השנה יהיה לו. אמן. שבעזרת השם, בפעם הבאה, נזכה לראות פה את כולם ויותר, ואת כל האנשים שיש כאן, יותר צנועות, יותר חסודות, יותר תאורות, את הגברים שיש כאן, יותר צדיקים וקדושים, אמן. וכל השיעור הזה, כל הדברי תורה, יהיו מוקדשים לכלל בריאותם ושמירתם של עם ישראל. אמן. ובפרט לחיילים הקדושים שלנו, חיילי צבא הגנה לישראל, שהקדוש ברוך הוא ישיבם הביתה לשלום. אמן. ייתן להם לנצח בכל המלחמות. אמן. וייתן להם לחזור הביתה להוריהם עם שמחה, בססון ועיקר, אמן. אמן. שנזכה לגאולה בזכות המלחמה הזו. ותהיה מלחמה זו מלחמה אחרונה. אמן. ובסופה וכבר באחריתה, כבר בימינו אלו, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. קהל קדוש, אני מבקש ממכם, כל מי שיכול, אני מבקש ממכם שני דברים בעזרת השם. מי שיכול לתמוך בהגעה שלי להוצאות בחנוכה, אני אשמח שאחרי השיעור יפנה אליי, ואני באמת, אנחנו עושים בדג'ט של נטו הוצאות, רק כדי להגיע לכאן. אנחנו כל חודשיים שלוש מגיעים נטו הוצאות בחיים שלי, ואני כבלם ועדה מול מצלמות אומר, בחיים שלי לא לוקח אגורה אחת, שקל אחד. מי שרוצה לתמוך בשיעורים, לארגן גם שיעור אצלו בבית לחנוכה באהבה, אני מגיע כל חנוכה לארצות הברית. מי שירצה להיות חלק מזה באהבה, יבוא אליי באופן אישי באהבה, באהבה גדולה. דבר שני, אני מבקש ממכם, מי שיכול לתרום לחתן קלה, לתת עזרה לחתן קלה, אם זה סכום 50, 100, לא משנה כמה, אני אתן לו ספר, מתנה ממני. הבאתי לכם ספר שכתבתי על הסיפור, מי ששמע את הסיפור הזה באינטרנט, עם האמא בלי עין, האמא והבן, עם הסיפור של האמא בלי עין, זה יש לזה מעל 2 מיליון צפיות באינטרנט, אין אחד שנשאר עם עין יבשה. הספר הזה, אני הוצאתי אותו, עלה לי עשרות אלפים, זה ספר שלא השאיר עין יבשה על האמא והבן. זה סיפור להורים וילדים. סיפור מרגש ברמה. אין אחד שיקרא את זה לילדים והוא לא יבכה עם הילדים. אין דבר כזה. אני אתן את זה מתנה לכל מי שיוכל לתרום מינימום $50 לחתן קלה. מי שיכול יותר, בלי קשר לספר, אני אתן לו את הספר מתנה. מי שרוצה לקנות לחתן קלה איזה ראית, איזה דברי חשמל, משהו, אני יכול לתת לכם את הפרטים של החתן, ש... תוכלו לדבר עם החתן, רוצים לדבר דרכנו, לא לבייש אותו או משהו, באהבה. מי שרוצה פרטים של החתן עצמו, יוכל לקבל מני באופן פרטי כדי שלא נבייש אותו. תוכלו לדבר איתו, לסייע לו, מה שתרצו. אז יש פה ספר באהבה למי שרוצה פה אצל הבן שלי. בוא, אצלי אפילו, יבוא ויקח בעזרת השם. קהל קדוש, התחזקנו? כן, נצא מפה טובים יותר? למרות יצר הרע, היה שיעור טוב? יוסף. תודה שהיית, יוסף. אם לא היית, השיעור הזה היה משעמם. אני אומר לך, בזכות שהיית, אנשים התחזקו. השם ניסה אותי, אם אני איבדתי סבלנות או לא. איציק עלה שם פעמיים. היה פה, השתבח שמו ליד, היה פה היום תרבוקות. היה פה היום כלי נגינה, ואתה תזמורת מהלכת, בן פורד יוסף. יש פה מלא עריכה, מלא עריכה. רגע, רגע, שנייה. תכף נסיים ואז נדבר. קהל קדוש, אני אוהב אתכם. אני אשמח את יוסי. ישראלים בניו ג'רזי. תודה שהייתם בשיעור, אוהב אתכם. ברוכים תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר.